כן, במילואים, משה תורג'מן, ערב טוב. שלום, ערב טוב. שלום. אתה ממקימי מיזם תכלס, עם חטא, תכלס עם חטא, שירות חרדים לסדיר. שירות חרדים לסדיר זו תוכנית שאנחנו בשיתוף זרוע היבשה, אבל לפני כן היה לנו סוף שבוע מאוד קשה, ואני עדיין בצו 8 במילואים בבית החולים סורוקה. אנחנו נאחל לכל הפצועים שלנו רפואה שלמה ובריאות איתנה, בעזרת השם. התוכנית שלנו מתקדמת ומתמקדת בעיקר בישיבות האלטרנטיביות. האמירה היא חד משמעית, כחרדים, כאבא שיש לו בן שהוא בחור ישיבה, עושה שטייגן. צד שני, יש לי בן חייל. לא כולם יכולים לעשות את אותו דבר. והגיע הזמן, אנחנו אומרים את זה כחברה אזרחית, כאנשים פרטיים, כפורום שמתכנס של חרדים, חלקם שירתו, חלקם לא שירתו. אומרים, 75 שנה, כן, ביבי לא אשם בזה. 75 שנה זה בעיה של מדינת ישראל, ו-30 שנה זה מפרק פה ממשלות. שבוע שעבר בית המשפט העליון הוציא צו על תנאי, בשתי עניינים, גם הפסקת התקציב, וגם לנמק למה הממשלה החליטה לא לגייס. ולכן, אני חושב שזה גם הזדמנות, אנחנו מצאים בזה, ועכשיו תכלס. תכלס פירושו של דבר, הצבא אומר, אני צריך 7,000 קצינים, 7,500 קצינים, 7,000... חיילים. גם קצינים וגם חיילים, זה היה פרסום אחרון שראיתי. והגיע הזמן לראות מה כן, לא מה לא. עד היום זה לא יסתדר פוליטית, לא לצד הזה ולא לצד הזה. אנחנו אומרים, חברה חרדית, בואו נעשה הרבה מאוד מיזמים קטנים. יש לנו את חץ בצנחנים, אתה אמרת את זה קודם, תומר בגבעתי, בכפיר... אבל זה לא ממש חרדים כל אלה. זה לא ממש חרדים. לא חץ, לא תומר, לא נצח יהודה. הרוב שם זה... אני רוצה לומר לך שאחרי 7 לאוקטובר, שבת טבח, שמחת תורה, כשהחרדים נרשמו לשלב ב', אנחנו מנסים לייצר פתרונות יצירתיים. אם 5,000 חבר'ה היו מסתובבים בבני ברק בירושלים עם מדים, פתרת את הבעיה. וזה הדרך שצריך לפעול בה, לנרמל את זה בתוך החברה החרדית וכחרדים. אין מה לעשות, יש לנו הרבה מאוד מורכבויות שצריך להתחיל לטפל בהם. זה נכון שזה אולי לא פוליטי, ואני גם לא רוצה להיכנס לשדה הפוליטי. הרעיון הוא מאוד מאוד קשה, יש פה בעיה שמלווה אותנו 75 שנה, והגיע הזמן להתחיל לגוע בקצה שלה. בקצה שלה יש הרבה ישיבות אלטרנטיביות. המיזם הזה הוא עם עיריית ירושלים ועם הצבא. יש לנו, אנחנו מאתרים אותם, מכשירים אותם לכושר קרבי, מלווים אותם. אנחנו הולכים לעשות, הרבנים שלנו... אבל אתם פונים, על כמה חבר'ה מדובר? הרבנים ש... הנה, כותרת, עכשיו דיברתי עם החבר'ה שלנו שיושבים על הלידים, קיבלו למעלה מ-300 פניות. 300 פניות. עכשיו, מה צריך לעשות? צריך לשפור הרבה עבודה. לאתר אותם, להכשיר אותם לכושר קרבי, ללוות אותם מהשלב שהם מסיימים את הטירונות. רגע, אתם הולכים אנחנו מה? אנחנו הולכים לעשות, הרבנים קרבים, שלנו... אתם הולכים כן, שהולכים כן, לקרבי? כן, כן, הפרויקט הזה זרוע יבשה. קרבי. קרבי, קרבי. אנחנו שירות חרדים לסדיר, לא ליד, לא קודקוד, נו, אז יש לא כבר. טכנולוגיה. אבל יש את תומר וחץ, נצח יהודה. אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. הגיוס האחרון של זה, לא עמדנו ביעדים. לא, אנחנו לא מצליחים למלות את המכסות, זה כנתון. עכשיו, איך עושים את זה? מלמטה. הרבה מאוד מיזמים, בהרבה מאוד מקומות וגדודים, ביום שיהיה סטייס חרדי, ביום שיהיה קצין בסיירת מטכ"ל חרדי, וזה יהיה גאווה להסתובב עם מדים, בדיוק כמו שחווינו בתחילת המלחמה, אנחנו נפתור את הבעיה. ולכן, זה הזמן להרבה מאוד יוזמות. אנחנו, זה נקודה אחת. כמה אתם מרגישים שיש נכונות מצד הצבא עצמו? כי אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי למשל אתה מציין את שלב ב'. נכון. אוקיי? זה מסלול שבתחילת המלחמה נרשמו אליו למעלה מ-3,000 חרדים, בפועל הצבא גייס 600-700. נכון. אוקיי? כמה הצבא מוכן לגייס את הקבוצה הזאת שאתה תביא מחר בבוקר? אני אגיד לך עוד משהו מזה, כי נתת שתי דוגמאות, גם טייסים וגם סיירת מטכ"ל. בינתיים, מה שהצבא מאוד חשוב לו שיכנסו ליחידות האלה, זה נשים, חיילות, וזה פחות מסתדר עם חרדים. אז חרדים הם למטה משרשרת המזון, פחות מנשים בצבא. אז אם הצבא יודע לגייס נשים ולהביא אותן לתפקידים משמעותיים, אז אנחנו כחרדים אומרים את זה, תנו לנו הזדמנות. הרי זה לא יכול להיות שהבחור שלא מצליח ללמוד, הוא בסוף יהיה חוטב עצים ושואב מים. כי בגלל שהוא נופל בין הכיסאות, בגלל שהוא לא מכיר את המסלול, אני בחור בין 9 אחים, אני היחיד שהתגייסתי ועוד בשלב ב', אוקיי? אי שם לפני, ולמה? לא בגלל שכל כך רציתי, בגלל שעבדנו עם תלוש, ולא יכלת לעבוד, הייתי רם בישיבה, לא יכלת לעבוד לקבל משכורת, אז אין לך ברירה, אז אתה עושה שבועיים בניצנים, ואחר כך מוריד את המדים כשרק אתה יוצא מהשער, שאף אחד לא ידע שאתה התגייס. מאז...
אתה יכול לצאת לקצינים. היום זה גאווה גדולה להסתובב עם מדים בבני ברק ובירושלים. כולם שואלים אותך מה ואיך וכמה. דרך אגב, את יאקי פגשתי כמה פעמים בשורה. שלחנו שם הרבה מאוד קירוריות לצערנו. וצריך להבין את זה. אנשים שעשו שם מלאכת קודש, ככל שהדבר הזה יגלוש הלאה במעגלים שונים, ולא רק תפקידים כאלה של קצין דעת או משגיח כשרות, בכל יחידה, בכל חטיבה, יהיה אפשרות, ביום שיהיה פלוגה בגולני, שינינו את הסיטואציה, המצב ישתנה. הנה, יש פלוגה בגבעתי. כן, כן, יש חץ בצנחנים, יש בתור, אבל אנחנו רוצים לפתור את זה בכל המחלקות. צריך לבוא... או שאולי מקודם אמר פה אביבי, חטיבה של חרדים. אלן וסלן. אנחנו לא באים ואומרים, תשמע, הפתרון, את כל החוכמה אצלנו. אנחנו מחפשים פתרונות ולא ניצחונות. לא רוצים כעס השדה הפוליטי, אבל אומרים חרדים שהצבא לא ערוך לזה. אומרים חרדים, אנחנו נתקלים בבעיה לשמור את אורחות חיינו. בין אם זה כשרות, ראינו את הסיפור בנקניקיה, בין אם זה נשים, בין אם זה כל מיני דברים, שהצבא לא מאפשר לנו להיות חרדים בצבא. התוכנית שלנו שהולכת ללוות את המתגייסים גם בשלב שהם עולים לגדודים, קבוצת הרבנים שהולכת ללוות אותם, הם יהיו בדיוק כמו שקרמלה מנשה עושה לנקניקיה, אנחנו נעשה את זה בדיוק לצבא. ובדיוק המטרה, הצבא צריך גם לאפשר שמי שנכנס כחרדי יוכל לצאת כחרדי. זו אמירה חד משמעית שאנחנו אומרים לכל ההורים ולכל מי שמתעניין, זה בדיוק המטרה שלנו. אחרת, זו תוכנית, יש, לך תירשום לנצח יהודה. משה, גם אני לא אוכל לקניקיה לא כשירה בצבא, אני סגן אלוף בצבא, שירתי באגוז, גולני כמו הרבה אנשים טובים. שנינו מבינים שהאירוע זה לא נקניקיה. בסדר? הציבור הדתי והמסורתי גם דורש כשרות. מה לדעתך הסיבה המרכזית שפלוגה חץ לא מלאה, פלוגה בגבעת תומר, בגבעתי לא מלאות עדיין, מה הסיבה השורשית שהסיפור הזה לא קורה? אם נגיד את האמת, א' כל, אין להם את ההכנה. אתה באת, אני מניח, שבסביבה שלך כולם התגייסו. נכון. בסביבה שלי אין אף אחד כזה. נכון. וזה מעבר מאוד מאוד קשה. שתיים, ברגע שאנשים, שאחד כמוני, שהוא סרן במילואים, והוא בתפקיד מאוד משמעותי בסורוקה, ומטפל בהרבה מאוד אנשים, אנשים אומרים, וואו, הוא עושה פה דבר מועיל. אותם, בדיוק כמו החבר'ה של שורה. אנשים שם מסתובבים שם, החבר'ה שהם עובדים סוציאליים בתפקידי קבן, הם עושים שם מלאכת קודש, הם מחזיקים אנשים. חוץ מזקה וכל העניינים, אני לא נכנס לכל הפתרונות. ברגע שזה יהיה נורמל, לא על ידי הפוליטיקאים, בציבור החרדי, ברגע שיהיה טייס, כמו שאמרנו, ברגע שיהיה מישהו בכל מסגרת כחרדי, למה שלא? הרי הוא גם ככה הוא החליט שהוא לא לומד. זה דבר נוסף שצריך להגיד חד משמעית. במדינה יהודית זה ערך עליון לימוד תורה. אין פה ספק, אין פה אולי, אין פה שאלה בכלל. ולכן זה התפקיד של הצבא, שמי שנכנס כחרדי יוכל לצאת כחרדי. אנחנו ניתן לו את הכלים. האם הוא בגיל 18 יחליט שהוא בא לו משהו אחר? אני לא באתי להיות המשגיח שלו, אבל אנחנו כן נעשה כל מאמץ. האם אתה מצפה לקבל איזושהי ברכת הדרך מרבנים? האם אתה מצפה שמשהו ישתנה מלמעלה? או שאתה אומר, אין מה לעשות, זה רק לזנב מלמטה ולפרסם שיבואו לאט לאט יותר ויותר צעירים שלא לומדים? אנחנו לא מזנבים, התפיסה היא... התפיסה היא נורא פשוטה. אנחנו חושבים שזה זכות לשרת. זה להיות שותף בזכות, זה האירוע. ועושים את זה בפעולות, לא בדיבורים. יצרנו קשר עם רשויות הצבא, מנסים לנרמל עם עיריית ירושלים, ואנחנו מנסים להעתיק את הדגם הזה לכל רשות שיש שם חרדים, שלא לומדים. תראה, הצבא עשה את הדבר הכי קל לו. הוא הלך למכינות הקדם צבאיות, הוא אמר, הם נצלי כבר במאגר, בוא ניקח אותם אלינו. אנחנו אומרים, חבר'ה, גם אנחנו רוצים להיות שותפים בזכות הזאת, תנו לנו את התנאים המתאימים ביותר. רגע, אז ה-300 האלה שפנו אליך, לאן הם ילכו בצבא? אנחנו עכשיו, יש פה מורכבות מאוד גדולה. למה? יש למשל בחור עם פרופיל מאוד נמוך. אנחנו מדברים על קרבי, אנחנו מדברים מזרוע היבשה. צריך עכשיו להעביר אותו את מסכת החתחתים הזאת. איפה הם ישרתו? את זרוע היבשה? קודם כל, אנחנו רוצים למלות את כל היחידות האלה, שאמרנו חץ, תומר וכו'. אחר כך כנראה שככל שבעזרת השם יהיה יותר דרישה, אנחנו נפתח, וזה הרעיון, לפתוח הרבה מאוד נקודות, גם בקטעים קטנים יותר, בחטיבות קיימות, וניתן להם את הליווי מקצה לקצה. טוב, אלדד, בבקשה. הפעולה של אחים לנשק, למשל, או של פוליטיקאים אחרים, לעשות את הדברים האלה בכוח, זה פעולה שתצליח לגרום ליותר חרדים להתגייס או פחות, לדעתך. זה בדיוק מה שהתחלנו בו. 30 שנה מתפרקות פה בממשלות רק על נושא הגיוס. כי מה הרעיון? זה, היינו בבגץ. ברגע שאתה מכניס את הכוח למשחק הזה ולא דיאלוג, גמרת את הסיפור. ברגע שבילד שהוא לא לומד
וזה בדיוק מה שקרה. הרי יש לנו עשרות ישיבות כאלה של חבר'ה שהם לא באמת לומדים. אבל הצבא הוא מחוץ לתחום, זה הרבה יותר גרוע. עכשיו, בכל שאתה דואג לעתיד הרוחני שלו, ככל שהבחור בצבא יוכל להתפתח אישית, איך ילד בן 20 מחזיק מטוס עם עלות כל כך גבוהה? למה בחור בן 20 חרדי לא יכול להיות טייס? הוא צריך לבוא מוכשר, הוא צריך ללמוד הרבה, הוא צריך להתאמץ בשביל זה. וזו התקווה שלנו. מה הפתרון לכן... שלך למשבר? עכשיו יש משבר. מה אתה מציע לעשות? אני מציע לגייס כמה שיותר מחבר'ה שלא לומדים, ואנחנו נעשה שינוי. אין לי ספק שזה יקרה. אחרי 75 שנה... לא, אבל עכשיו צריך לעשות חוק. צריך... מה לעשות? תראה, אני לא פוליטיקאי, והצו התנאי הזה הוא באמת הולך לעצור את ה... הסיפור הזה יכול להגיע לפירוק ממשלה. ולדעתי, אף אחד לא רוצה בשעת מלחמה. כמה לדעתך, עד כמה שאתה יודע, הפוטנציאל בכלל של חבר'ה שלא לומדים חרדים... אז בוא נדבר... לגיוס. בוא נדבר מספרים. המלשבים, המועמדים לשירות ביטחון, מדברים בין 12-13 אלף חבר'ה. היום חרדים. כל שנה? כל שנה. כרגע אולי 10% מתגייסים, וזה על כל היחידות. זה לא רק הלוחמים, זה גם יש את קודקוד והרבה מאוד אזורים. אנחנו נסים לייצר פתרונות יצירתיים. כמה לדעתך? מי אמר שבגיל 18 צריך להתגייס? אולי חרדי אחרי צבא, בגיל 21-20, אחרי החתונה, אם הוא נסוג... אוקיי, מה הפוטנציאל לגיוס? עד גיל 26 של מחזור של מתוך 1,000, מתוך 12,000. אנחנו מדברים לפחות על 30%. זה המינימום. 30%. זה המינימום, זה קהל היעד שלנו, זה הפוטנציאל. זאת אומרת, להוסיף עוד 20%. כן, ברגע שיהיה, הצבא רוצה 7,000, אנחנו במספרים... היום זה 10%, אתה אומר אפשר להגיע ל-30%. לפחות, בוא נתחיל בזה. ואני אנרמל את זה ולתת תוכנית ארוכת טווח. לא נקודתית, פה עוד 100 מטר, פה עוד 100 אנשים. כן, כשאתה דבר אגב על ישיבות שנמצאות בתפר, אני חושב שהדבר המשמעותי, שזה בדיוק עושים הפוליטיקאים האלה את ההפך, זה השינוי התודעתי. כי בסוף, בחור ישיבה חרדי שלומד בישיבה תיכונית, זה לא כזה גרוע אם בגיל 21, אחרי שנתיים בישיבה גדולה שהוא למד תורה, ילך לצבא, כי לא תמיד הוא ממשיך אחרי שנתיים לשבת וללמוד תורה. וברגע שאותם פוליטיקאים, כמו לפיד, כמו ליברמן, מקדשים מלחמה פוליטית, על העניין הזה של הגיוס, אתה מרחיק גם את האנשים האלה שנמצאים הכי קרוב לצבא. מסגרות צבאיות, שאפילו מאפשרות טיפה לימוד במהלך היום, עם רבנים וכל מיני דבר כזה. מאפשרים, כמו שיש מסגרות מותאמות. אגב, יש היום ישיבת הסדר חרדית. יש כבר שתיים. יש כבר שתי ישיבות הסדר חרדיות בגן יבנה. אני מעורב באיזשהו פרויקט שמנסה לקדם מחידות קדם צבאיות חרדיות לשירות משמעותי בצבא. כן, זמרי מחייך. אתם יוצאים מתוך ממשלות בגלל חרדים. איזה אינטרס יש ליאיר לפיד שלא יפלו ממשלות, שמישהו... אוקיי, טוב. משה תורג'מן, סרן במילואים, ממקימי מיזם תכלס. אגב, אם חרדי רואה אותנו, שומע אותנו, וזה שכנע אותו, אז שייכנס לחפש בגוגל תכלס. הבנתי שיש לך 2 מיליון עוקבים. לא, לא הגעתי לשם. בראש שלו, יש לו 2 מיליון עוקבים. אני אגב עשיתי לך, צייצתי אותך, כן. תודה. טוב, תודה שהגעת לפטריוטים, בואו נתקדם.